שמי אבנר הולצמן, אני פרופסור לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב וחוקר את הספרות העברית כבר שנים רבות עם חיבה מיוחדת לתקופה שבה נוצרה הספרות העברית המודרנית בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20. הסיפור שבחרתי לקרוא בגנים מאת אורי ניסן גנסין הוא לדעתי פנינה ספרותית מזהירה שמעטות כמוה בספרות העברית. הסיפור פורסם לראשונה בשנת 1910 בקובץ בשם ספרות שראה אור בוורשה בעריכתם של דוד פרישמן ופישל לחובר. אני מחזיק ביד את הקובץ המקורי, ארבע חוברות כרוכות יחד, ואם נדפדף בו נמצא כאן את כל הנבחרת הצעירה של הספרות העברית באותם ימים, את ברנר, את גנסין, שופמן, ברקוביץ', יעקב שטיינברג, הלל צייטלין, דוד פרישמן, לחובר, יצחק כצנלסון, אשר ברש, ואפשר למנות עוד ועוד. כל קליעה כאן בול, כל יצירה כאן יצירה יוצאת מן הכלל, עדות גם לכישרון העריכה המופלא של דוד פרישמן, שהיה הרוח החיה מאחורי הקובץ הזה. פרישמן היה גם זה שבמידה רבה אפשר לומר שהוא גילה את אורי ניסן גנסין. הוא קרא את הנובלה שלו הצידה ב-1905 ונדהם. הסיפור בגנים עצמו, כבר הכותרת שלו אומרת דורשני, משום שהיא שונה מן הכותרות הרגילות של הנובלות של גנסין. הצידה, בינתיים, בטרם, אצל, היא מסמנת מקום בגנים, אבל היא גם רמיזה מקראית. הרי המילה הזאת שולחת אותנו מיד לשיר השירים. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, וזה רק איתות על רשת ענפה מאוד של רמיזות מקראיות, במיוחד דווקא לשיר השירים. לא מקרה הוא שהגיבורה, הנערה שיושבת בפועל בגנים בסיפור נקראת סולי, הרי זה שולמית, ואביה נקרא דוד, השולמית והדוד, על היחסים שביניהם, שהם במידה רבה פרודיה על יחסי האוהב והאהובה בשיר השירים. זה רק אפס קצהו של התחכום, של המורכבות הגלומה בסיפור הזה. אולי אביא רק עוד דוגמה אחת מן המשפט הראשון. בהרת לבנה פרחה ובאה וכיסתה את פני שמש הבוקר. מה פשר הדבר? על פי הפשט, מדובר בענן קטן לבן ששט לו, טס לו בשמיים, הוא מכסה את השמש, ואז כל הטבע מסביב שקודם זהר בשמש קודר קצת, האור שלו מואם. אבל למה גנסין בחר דווקא את המילה בהרת, ועוד בהרת לבנה? זאת לא בחירה תמימה, זה צירוף שמופיע בספר ויקרא, ושם הוא מסמן סוג של נגע באור, סוג של ספחת כנראה שפורחת באור. כלומר, הענן הלבן הוא גם סוג של נגע, מחלה שמכסה את פני השמש, וזה רמז או איתות מאוד מאוד חד למה שעתיד להתקבל או להתפתח בסיפור הזה. הטבע האפוף טומאה, והטומאה מתגלה במלוא החריפות ממש במשפטים האחרונים של הסיפור. בסיפור הזה יש שתי דמויות. הגיבור המספר, אפרים, הוא דמות גנסינית טיפוסית, הצעיר, החולני, המדוכה, המדוכדך, שמשוטט לו בלי מטרה במרחב, ומולו הדמות של ארכיחותם, היהודי הכפרי, האדום והגס, שכולו אומר עוצמה אלימה. המפגש בין שתי הדמויות האלה, והתגלית הנוראה שמתבהרת לאפרים מתוך המפגש עם ארכיחותם, זה הלב של הסיפור, זה הדבר שמוליך אותו אל הפואנטה שלו. שבמידה רבה היא גם שבירה של אשליות שיש לכולנו על הטבע כמקום של מפלט, של בריאות, של נשימה רחבה לעומת התרבות העירונית החולה והמנוונת. אני אסתפק בהערות המבוא האלה ואתחיל לקרוא את הסיפור עצמו בגנים. בהרת לבנה פרחה ובאה וכיסתה את פני שמש הבוקר והנגוהות שמסביב הלבינו. קסקסות הזהב הנוצצות, אלו שהיו מבליחות במים הללו הזורמים לאיתם,
והיו רוחצות בהם, אגב משובה חביבה שבילדות, חרדו חרדת פתאום וחוו. הדשא, אותו שבכיכר הבר הפורחת שמשמאל, זה שהיה צוחק בתחילה בשלווה ירוקה, ופרחיו היו רומזים כלפי חמה חדשה, צהובות ואדומות ולבנות, ראה לחרדתו הגדולה פתאום את ספיריו האורים ואינם, וצחוקו קדר. הנה באה רוח קרירה ונשבה. מאחד הכפרים הקרובים כנראה קרה תרנגול צרודות וארוכות, והמורביות שליד הנחל התחילו מתלחשות ומרשרשות. אני חרדתי מצינת פתאום, ושנתי התרופה חלפה לגמרי. רוטט מחמת קרה, התחלתי מטפל ולובש את הפיג'אק שלי, זה שהיה משמש לי קר למרשותיי, והייתי מסתכל זרות במקצת אל אותה חלקת המים השחורה שהייתה מתכמתת אצלי בקרתה. הייתי מביט מסביב ומחפש את גשר הברזל הירוק, אותו שהשארתי אצלו את סירתי אל אשר יישאנה הזרם כשדקעתני הלאות לגמרי. אבל זה כבר היה כנראה הרחק מאחוריי, ולא היה נראה כלל, והסירה הייתה מתנדנדת נרפות, וניצבת לה סבוכה בשיחי הגומה הלכים שבשפת הנחל שמימיני, זו שגני ירקות בלבלובם היו מכסים את כולה. אותו קרקור מצלצל שהייתי רגיל בו שיהם מחריש את אוזניי כשהייתי שט אצל הגשר, מיד כשהתחילו פעתי מזרח מלבינות, חדל כנראה גם הוא זה כבר. מסביבי הייתה כבר נושמת בגבורתה אותה דיממת הבוקר שבשדה. זו שבכדי שתהה כובשת לה את בשר האדם ואת חושיו, אינה חסרה אלא את חום היום הלוהט. ובנחל היו צפות חבצלות צהובות דומם, וחרבות המים היו מלבינות והיו אילמות והיו חרדות לזרם הקודר. הנה צרכה מאיזה מקום ציפור ונעלמה מיד, ובפרחי הפרג האדומים, אלה שבקרבת תפוחי האדמה המלבלבים, היה חרגול, שורק וחדל. אותה אמת הצל שהייתה סירתי סבוכה בה, הייתה נושמת ברטיבות של שחרית צוננת, ואל אפי בא ריח חודר של אדמה תחובה ושל טרפים חיים וחריפים. ואני אחזתי במשות, והסירה יצאה אל טבורו של הנחל. זה התחיל כבר שוב חוזר לאט לאט אל אורו, ופה ושם היו כתמים של זהב טהור, מבליחים בחלקת המים הקודרת. בתחילה נדמתה לי אותה סביבה שאצלי מוזרה קצת. חביב ונהיר אפילו היה לי תמיד נחל מולדתי זה השקט והיפה, היה קרוב לליבי. אבל שנות נדודים אחדות יש אשר תמחנה מליבו של אדם, אפילו דברים הרבה יותר חשובים לו משקמות אלו. טשטוש כלשהו הספיקו הללו וגרמו לו לאותו נחל חביב שלי, במוחו הגרוי קצת של ילד טיפוחיו. במרחק הגדול, זה שבכיכר הרחבה שמשמאלי, ראיתי בולטת ארובה גבוהה, והיא מקטרת שחורות, ואחורי הגנים שהשתתחו מימיני, הרחק אחורי אותה חורשת הלבנה הרכה, שהייתה מלבינה בראש אותו ההר המקביל אותם, התנוססה קופית זכוכית נוצצת, והייתה מחשיפה באוויר. שכחתי אז לגמרי בזו, שהיא אותה גופה שהייתי רואה אותה בימים מקדם, יוצאה ובולטה מארמונו הגדול של אותו דוקס שבכפר. זה שכל האילנות הללו שמסביב שלא הם, ושהגנים הללו התלולים שלימיני גם אלו שלא הם, ושארכיחות הם שלנו, אותו יהודי אדום וגס, המספיק דגים לקהילה שלנו, הוא אריסם מימים ימימה, וצריפו הדל מסתתר גם הוא פה בקירוב מקום, באחד המורדים אשר לגנים הללו. שכחתי, ושלוותי התחילה נטרדת במקצת. הייתה כבר השמינית בבוקר, ואותו בוקר היה לי כבר השני לנדודים תחופים שבנהר ושבשדות, וכל אותו טיול שלי התחיל להיות לי כבר לזרה, ואהי צמא רק למנוחה. בלי חמדה נמשכו ידיי שוב אל המשות, אבל בינתיים הקשיבו אוזניי כל דליים ריקים שהם חורקים בקירוב מקום אצלי. כשנפניתי לאחוריי ראיתי שלא הרגשתי תחילה בכיכר אחת פנויה וקטנה של חול, שהייתה מונחת לא רחוקה ממני. שם היו רשתות פרוסות ותלויות בכלונסאות זקופים,
וקבוצה אחת של סירות, קטנות או קצת יותר גדולות, הייתה קשורה יחד ליתד מנומרת, שהייתה בולטת ויוצאת משפת הנחל. שם, מבינות לגנים, במסילה הצרה, המתפתלת אחורי שורת הלבנות הכפופות והלוהטות, נפרדה פתאום והייתה מרפרפת לנגדי ועובדת בטרפים הרחבים, ונראית שוב ומתקרבת יותר ויותר אליי תמונה אחת שאינה מוזרה לי לגמרי. זו הייתה נושאת שני דליי פחים ריקים, ואלו הם שהיו מקשקשים וחורקים בקצה המות שבשכמה. כשהייתה כבר זו חוצה בזהירות רגילה את פרחי הבולבוסים הלבנים שאצל הנחל, ראיתי והייתי יכול להכיר בה שהיא שייכת ליהודי אחד מגודל וצהוב, שלא היה לבוש אלא מכנסיו הנוצצים לברכיו ואת מגפיו הגבוהים לרגליו, ומתחת לכרטוז הצר והמזוהם של ראשו היה בולט ומצהיב מצח צר וקשה. פניו של אותו יהודי משונה, שכל רושם ורושם שבהם היה בולט והיה תופס מקום מיוחד בסביבתו, היו שזופים משמש ומזוהמים מחמת הבל שלא נסתפג, והיו צווים במקצת מחמת שינה. ושפתיו, אלו שימשו בהם בליטה מיוחדת לגמרי. בליטה שהייתה יוצאת ומאדימה רבויות מבינות לזקנו ושפמו הצהובים שהקיפוה. אותו דבר היה תמוע במקצת, אבל אני זוכרו היטב. כשניגש אותו יהודי אל הנחל והתחיל מוריד במתינות את המות משכמו, אגב, הבטה ישרה וחודרת אליי, הייתה הרגשתי הראשונה והיחידה שהרגשתי בי זו שדמי מתחיל רוחש וחושי בי ניתקים. בייחוד היה לי הדבר תמוה כשחזרתי והכרתי בו את מכרי משכבר, זה שהייתי פוגש בו לא אחת ולא שתיים, ומימיי לא קרה לי איתו כדבר הזה. אולי אפשר שלאותי הגדולה היא שגרמה לזה, אבל היה הדבר דומה שלא איזה אדם, אמת מגושם למדי ולמדי משונה אני רואה לפניי, אלא שאותה הדממה הכבושה היא זו, אותה הדממה הרוחשת שבשדה, שלבשה בשר וניגשה אליי כשהיא נושמת בגבורתה הכובשת. וזוהי שהביאה אל אפי גם את נשימתו המסואבה של אותו הפרג האדום הפורח פה למחביר. אותה הנשימה המחניקה, שלכאורה אין בה משום ריח כלל, ושיש בה בכל זאת משום אותו הגירוי הרחוק והטרוד שבתאווה נהיה. שראשי סחרחר ואיני רואה לפניי כלום, מלבד אותה בליטה רבויה שבפניו של זה, זו שהייתה מאדימה באיזו חוצפה כלפי חמה משתחררת. אותו יהודי גנח לאחרונה בקול צרוד במקצת, והתחיל מפקפק גסות בקול של דוב. רבי אפרים, הייתי אומר, לא רבי אפרים הוא זה, ומיד נתחבר לו. מסתמה הוא, חי, שלום בבוקר, רבי אפרים. אבל מה זה פתאום לא ולסביבתנו? וכשלא מהרתי להשיב לו, חי, אבל מה איתו? אפשר אינו חוזר ומכיר אותי? צ'ודק צ'לובייק, חי. וירק בהנאה יריקת עיקרים ביום הדפגרה, אותה יריקת אגב מהירה שיש אחרי הגניחה מטוב לב. אבל אני כבר הכרתיו, אני הכרתי אותו, והכרתי את הסביבה שאצלי, ותקווה באה לליבי. בתפיחת משות אחת, הקרבתי אליו את סירתי וכיבדתיו בפפירוסה. חה, במה שאדם יכול לחושדני, שאני לא אכיר שאני לא אכיר אותו? שמו היהודי היה לנו תמיד פלאי, אבל זה היה ארכי חותם, זה היה ארכי חותם שלנו, מכירנו משכבר הימים. אותו ארכי חותם האדום, שהיה מאכיל אותנו תמיד פת קיבר בקישויים חיים, ומשקה אותנו חלב קר, כשהיינו מטיילים באותם הימים חבורות חבורות צוהלות בנהר. יהודי מוזר במקצת היה זה תמיד. כל ימיו היה יושב לו בחווה זו שלו, והיה מספיק יום יום אל השוק של הקהילה שלנו, דגים חיים ומיני ירקות מהגנים הללו שהיו לו באריסות, והיה מוכר את סחורתו, ושר אל בית התפילה להתפלל, ומתפלל בכל עיקרים גס ורם, ומילה אחת לא הייתה יוצאת מפיו כתיקונה, וחוזר אל ביתו ומטפל בגנים שלו, ושוב לא היה פוגש בו איש. בימות הגשמים היה עובד לגמרי, ולא היה נראה בשוק, אלא אחת בשבת, בשישי. אלא שבשמחת תורה,
היו רואים אותו מתגולל בחוצות, שהוא לבוש איזה פרק שחור ומלא כתמים, שאינו לפי מידתו, וחובש צילינדר גבוה לראשו, והוא מתחטא ומתייפח בנהימת דוב רצוצה. אוי, סלח לנו, הוא, מחל לנו, כפר לנו, כפר לה, וואו, וואו, וואנו, כשם שאני יהודי. הוא היה כל ימיו יהודי עמיד למדי, אבל היה רחוק מבטרנות אפילו לגבי גופו שלו. כמה שאני זוכר אותו, היה שרוי בלא אישה. ואשתו הראשונה מתה עליו באיזו מחלת נשים, שהיה אוהב לספר בה ליחידי סגולה מקרבנו. את בניו שהשאירה לו זו, היה שולח אחד-אחד לאיזו ישיבה דווקא, שהיה בטוח בה מימים ימימה, כשם שהיה בטוח במציאות האלוהים. והללו היו שולחים לו לאחר שתיקה ארוכה, מכתב מיקטרינוסלב, שהם חיים והם בריאים, והם נושאים שם משרות זה בכו וזה בכו, ומשכורתם שלמה, כמה וכמה רובה לחודש ומתנות, והם מקווים והם בטוחים שאחריתם תשגה ברצות אדוני. מלבד אלו, הייתה לו גם בת אחת יחידה, אבל זו הייתה שוטה, והייתה דומה ברשמי פניה הבולטים אליו, אלא שאלו שלה היו לגמרי כהים. סולי זו הייתה היחידה שנשארה יושבת איתו יחד, וראשה הגזוז, המדובלל שחורות ומלא תמיד נוצות, היה יחד את ידיה הנרפות והמזוהמות, בולט תמיד באוויר מבינות לתנור ולקיר המסוידים. כשהיינו לפרקים מסובים באותו חדר אל שולחנו הגדול והגס, שסביביו היו ספסלים גבוהים וארוכים וצרים, והוא היה יוצא לשמשנו, היו תמיד בינינו כאלה שלא היו מוצאים לדבר מיותר לבוא איתה בדברים. סולי היו פונים אליה. זו הייתה מרימה כלפי הדובר פנים של בהמה ומתמרמרת בקול של גבר ריק. מה אתה רוצה, מה? הלז היה שואל אותה איזו שאלה שאינה יפה. החברה הייתה פורצת בצהלת צחוק, וזו הוסיפה והייתה מתמרמרת בקולה הגס ודבריה השוטפים היו סורטים. אתם זרמת כלבים, הו, טיפח רוחם של אבותיכם המזוהמים, ממזרים, ממזרים. לקולה היה נכנס ארכיחותם מהפרוזדור ששם טיפל. זו הייתה מיד משתתקת וממשיכה אלכסונית את ראשה אל כתפותיה. וזה היה מוריד ממזוזת הבית את השוט, שהיה שם נצח תלוי ויורד, ומראה לה, אגב, נהימה קודרת. שמה שכחת? את. יהודי זה היה אפילו לפרקים תכופות מרבה איתנו בשיחה ובליצנות מיוחדה. אבל תמיד היה משאיר בי איזה רושם מדכא של חלמיש צור. קשה היה אותו יהודי, קשה כמגפיו אלו, הגבוהים והמסומרים, כידיים הללו שלו, החלודות והחזקות, כצברו זה הקצר והשחום והמקומת קמטים קמטים דקים ונוקשים, משל פיסת כפו השחומה של אותו אבז. כשראיתי בו בתחילה שהוא מסביר לי פנים, התחילה תקוותי צוהלת בי, אבל ליבי היה מהסס, וכפי שנמצא שלא בכדי. משהזכרתי לו שיש את נפשי לסור אליו ולנוח קצת, התחילו פניו מעריכים, וידיו מגרדות בפדחתו, ומבטו נתלה ונשאר באופק הרחוק שלפניו. צחוק היה אז לראותו. בטוח הייתי בו שפדיונות שבמקרה כאלו חזקים הם תמיד מרצונו הקשה. אבל מה פירושו של אותו מבט תלוי? זה מה הוא מחפש שם באופק הרחוק. בינתיים התחילה חמה לוהטת שוב. הוא צט הנחל והתחיל מכה בסנברים. הוא מפיק הבל רותח. נמלאו הגנים שריקה וריחוש מיוחד אחז בכל. באותה הדממה הגדולה והמרחשת שבלבלוב ושבצמיחה הפוריה שמסביב, התחילה כובשת וחובשת אותי בגבורתה המדכאה, וראשי התחיל לוהט ומתשתש. הסירותי שוב את הפיג'אק שלי, ואיתרתי אגב רוגזה שבגירוי את לולאות אצטלתי הקלה. מתחת לזו הרגשתי את בשרי כשהוא רותח. אבל שתיקה זו, מה טיבה, רבי דוד? הוא כנראה החליט והתחיל מביט ישר אליי. התחיל מביט בוחנות. מילא, יבוא נא מכל מקום, יבוא. כוס חלב קר אמצא בשבילו, אבל לא יותר. קריאתו זו האחרונה נאמרה בהחלט, אבל הייתה מצלצלת בה גם איזו תחינה משונה שהוא מפיל לפניי. ומיד אחר זה גנח והשתחווה
והתחיל ממהר וממלא את הדליים מים. פתאום התחיל זוחל בדממה שמסביב ובא אלינו מאותו המורד שאינו נראה שבגנים איזה קול משונה ושורט את הנפש. קול גס שבגבר לכאורה, שאותו המדבר בו משתדל לרקחו ולהופכו מתוק. אותו קול היה מתחטא מסואבות, והיה נושק את כל מילה ומילה שהוא מוציא מהפה, במיוחד. סוסקי, מוסקי, היהי, היכן אתה? היהודי שלי חרד, ופניו מלאו דם. בטרם שהספקתי להוציא הגה מפי, כבר הייתה נהימתו הרצוצה מתגלגלת בדממה, ומטילה אימה בגנים המלבלבים וחמהים. שתעלמי דום! ומיד אחר זה, כשהניח בשכמו את המות ואת דלייו הפרופים לו בקצותיו, פנה אליי והחליט קודר. לאו, איני יכול. ופנה ללכת. נדמה לי אז שהחמה עזרה פתאום כוח רב, והנחל הרותח התחיל צוחק לי זדונות, אל מלא רחמים. ושריקה תורדת זו הממלאה את הגנים המלגלגים, למה זו באה? הרגשתי בי פתאום שזרים היו הלילה בגרוני ובחזי, וחוס של חלב קר זו, הייתי בטוח פתאום שכל ימיי לא הייתי חי, אלא בשבילה ולשמה. אי אפשר לי בלא זו. קראתי אחריו בקול צרוד וחמה. ואפילו כוס חלב, אבל נוקבה לי את מחירה כמה שאתה רוצה, ובלבד שתתננה לי. הלז ניצב ופנה אליי. ניכר היה שהיצר מתגבר אצלו, הוא פקפק בקול. כוס חלב? חלב יש, אפשר, אבל מילא טוב, אבל שיחכה לי פה, אני אקרא לו, משום שרואה הוא. כשבאתי לכל קריאתו של היהודי אל הבית, ולא מצאתי שם אותו הראש השחור והמדובלל, כשהוא בולט מבינות לתנור ולקיר, היה לי הדבר מוזר קצת, אבל מיד שכחתיו. בלבד זאת לא הייתה בליבי תשוקה יתרה לבוא בדברים את אדוני הבית, שהיה משמשני באיזו שתיקה מדכאה. בבית גופה לא מצאתי כל שינוי. אותם הקירות המסוידים והמנוקדים זוהמה, ואותו הגנרל היחידי שבקיר, שזבובים תשתשו את צורתו, ואותם החלונות הקטנים ששימשותיהם הצהובות משחירות מחמת שיירות שיירות של זבובים רוחשים. אלא שאותו השוט, שהיה תמיד תלוי ויורד במזוזת הבית, מצטיב כשהוא תלוי במסמר של מרשותי המיטה הרחבה שבזווית. הייתה דממה, והיה הבל כבוש בדממה, ובהבל היה שוב מאותו הריח המשונה שהביא איתו אדוני הבית אל שפת הנחל. וזבובים המו ותרדו. בהבל שכזה, ובדממה שכזו, מגיחה תמיד אותה הרגשת הבדידות הגמורה, האוכלת את ליבו של אדם. ואפילו אם כבר בא זה איתה כביכול, לידי איזו פשרה. והרי זו מכניסה בזהירות מכאיבה את פיה הנוקב וחודר אל תחת החזה המכביד, ומתחילה מוצצת ומוצצת ומוצצת אותו בלי רחמים. הבינותי שלא פה המנוחה. ואפילו אם לא היה הדבר חסר, אלא את רצוני אני. וכשיצא הלז להביא לי החלב, קמתי ויצאתי. אבל גם שם לא הוקל לי. אותה דממה כבדה שבבית לא הייתה אלא חלק מזו הדממה הכבירה השולטת פה כנראה בכל. ולי היה נדמה שנטלו את ליבי ונתנוהו בצוות. התחלתי מטייל במסילת החול של יד הבית ומסתכל בלבלוב הקמה שמסביב. וראשי היה לוהט ומלא, וליבי היה רוחש כבוד או שלא היה רוחש כלום לאותו ארכיחותם. זה היהודי הגס והמגושם, שיש לו אותו הכוח הדרוש לו לאדם, בכדי שיהיה יושב פה יחידי, לגמרי יחידי, ויהיה מטפל בתפוחי האדמה ובירקות שלו, רק משום שהם תפוחי אדמה וירקות. אותה הצמיחה שבקדחת, שאינה חדלה מסביב נצח, וזו הדממה האוכלת את נפש האדם ברכישתה המזילה ערס אל אדם, והשמיים הללו, שתאוותם הלוהטת לאורה, נמלאה ונמלאה, והם כמהים ואינם חדלים, כל אלה אינם בשבילו, אלא דברים שלא היו או שלא נבראו, אלא בשביל תפוחי האדמה והירקות שלו, שתהה הברכה שולטת בהם. וכשחם לו ביותר,
הרי זה מספג את פניו המגושמים בשרבול של כותנתו הקשה, וחוזר ומטפל לו שוב. כשחזר זה ומצעני, כשאני מטייל לי ליד הבית, לא קרא לי לשוב, אלא נכנס והוציא לי כוס, והיה ממלא אותה דומם מהקד השחור שבידו, ואני מריקה והוא ממלאה לי שוב. וכשגמרתי לא היה לי אלא למהר ולהיפטר ממנו. דומם הוצאתי ונתתי לו בכוונה לקונסו חצי רובל שלם, וסרחתי לי את דרכי אל סירתי, כשזה נשאר מגרד בפדחתו. כשכבר הרחקתי ממנו מרחק גדול למדי, הקשבתי את קולו כשהוא דולק אחריי. ושלא יהיה שרוי ברוגז, רבי אפרים, משום שרואהו, אבל חלב ובדומה לו אפשר להשיג אצלי תמיד. בקרוב הייתה סירתי ניצבת קשורה אל אחד האילנות של רגלי שפת הנהר התלולה שבקירוב מקום. זו שבראשה מתנוססת אותה חורשת הלבנה הרכה המגבילה את גינותיו של הרכיחות עם זה. ואני הייתי נלאה והייתי שבור והייתי גונח מחמת חום ומתרומם נרפא אל ראש ההר. שם תרתי לי מקום מחסה תחת אחד השיחים שצילו מרובה, מאלו שהיו צומחים בקצה ההר מזה, באותו מקום שהוא יורד ובא אל המישור התלול המכוסה גני ירקות, זה החוצה בינו ולנחל שלרגליו. התנפלתי אל הזלזלים המרשרשים שבאמת הצל שלו ושאפתי רוח. כל המישור כולו שמתחת היה שטוח לפניי כטבלה. הוא ולבלוביו הירוקים ונגוהותיו האורים וחתמי לבנותיו הצהובים וציצי בולבוסיו הלבנים ופרחי פרגיו האדומים וצריפו הדל של ארכיחותם שהיה ממני רחוק והיה דומה כאילו אינו גבוה בהרבה מאדמתו. וחצרו הצרה שמסביבו שהייתה מלאה קרונות ואופנים שבורים וסמרטוטים היו תלויים ומתייבשים בכלון סעותיו ומפרק לפרק הייתה מרפרפת לי מבינות לשיחים שבסופו של אותו מישור חלקת המים הנוצצת אשר לנחל שבמורדו. כל זה היה שטוח דומם והיה כמה והיה מסור לאותה הוויה פוריה, זו השטופה בהולדה ובצמיחה ובלבלוב. ועד סולד שאינו נראה היה מתאמר והיה מכביד את הנשימה ומדכא את הנפש. הרבה הייתי שוכב באותו מקום, אבל לנום לא יכולתי, כנראה בשל אותה הלאות היתרה שדיקעתני. סבוני יתושים והתחילו מזמרים באוזניי. הצטתי להם פפירוסה אחר פפירוסה, ולאחרונה נאלצתי להסתיר את פניי מהם תחת מטפחתי. זו הכריחתני להיות חוזר ונושם את אותו האוויר הסולד שהייתי פולט, וזוהי שגרמה לי גירוי ביתר שאת. לאחרונה, כשהתחילה כבר תנומה כלשהי מרפרפת אצלי, וריסיי התחילו כבדים, באה פתאום לאוזניי, מתחת ההר, איזו גניחה משונה, שיש בה גם משום צחוק זר. אחת, שתיים, שלוש. בתחילה לא הייתי שם אליה את ליבי, אבל לאחרונה גבר יצרי ונפניתי. התחלתי מסתכל אל אשר מתחת, והנה בדשא הגבוה של רגלי ההר, יושבת תמונת אישה, גבוהה למדי ומלאה למדי. זו לא הייתה לבושה, אלא את חלוקה הגס והפתוח לבצרה. וצללי השמש ואלו של טרפי הדשא היו מפזזים ומחליקים דומם בכתפותיה המלאות והלזוגות כנראה למדי. אלו שהיו חשופות יחד את כיבורות ידיה הרבויות והרקות. ראשה היה נטוי לפניה, והיא הייתה אוחזת בידה האחת את כתפה של השנית ומבליטה אותה דומם ובהנאה ניכרת כלפי חמה לוהטת. לפרקים הייתה מחליפה את הסדר ומושיטה לשמש את כתפה האחרת. פתאום הרימה את ראשה וגנחה שוב אותה גניחה. הכרתי באותו ראש שחור ומדובלל וחרדתי לאחוריי. אל מלא רחמים, סולי היא זו. בינתיים התחילו רסיסי צחוק גסים וקשים, מתפוררים ויוצאים מחזה כקטניות הללו. הי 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 הי. ומיד אחר זה התחיל אותו הקול המשונה שהקשבתי כבר בהיותי בשחרית בשפת הנחל, נושק שוב מילים ממושכות וממותקות. סוסקי, מוסקי, הי הי הי. איזה דבר זר, ואם זה אלים, הרגשתי בו באותו קול,
זר בזה שהוא אלים, ואלים היה אותו דבר. אחר לגמרי מכל מה שאפשר לכנות בשם זה. נדמה לי שנמצא אני בסביבה מצויה למדי, שלא הייתי בה מימיי, ורואה אני דברים רגילים למדי שלא ראיתי מימיי. ואחר הפסקה קטנה שחלפה לה לאותה ריבה בשתיקה שבהקשבה, התחילה בקול יותר רם. סוסקי, מוסקי, וסיימה בהיללת פרא שלא חדלה. הו, הו, הו. בקרוב נתגלגל ובא לאוזני רשרוש קשה בטרפים שמאצל, ואחר זה הכרתי מרחוק את תמונתו של ארכיחותם. הכרתיה בקומתה החזקה ובהליכתה האיטית והאיתנה. אותו שוט, שראיתיו תלוי בקיר הבית ליד המיטה שבזווית למרשותיה, היה תלוי וירד מאגרופו הקמוץ. וכשהתחיל מתקרב אל זו היושבת, ראיתי בפניו הקשים שהם אדומים, ובגידי מצחו המזוהם כשהם מסורגים. מה שם שוב? נהם מרחוק, ונהימתו הייתה דומה לחנוכה. זו נשתתקה מיד, והסתירה אלכסונית את ראשה בכתפותיה, והוא ניגש וניצב לידה, והתחיל מביט אליה דומם וקודר. התחיל מביט דומם וקודר ישר אל כתפותיה החשופות. בתחילה לא הבינותי כלום, אבל משראיתי פתאום את צווארו, משראיתי את צווארו הקצר והנוקשה, שהתחיל מתנפח והתחיל יותר ויותר מאדים, נחבר לי מאיזו סיבה שאותה הבטה אינה הבטה סתם, וליבי התחיל חרד ומרקד, ונשימתי קצרה פתאום. אני זוכר, כשם שהייתי שוכב בפישוט ידיים, נשארתי תחתיי כקורה זו, אלא שידיי הספיקו וקמצו לשם אחיזה כנראה מלוא חופניים מהדשא שהיה אצלי במחובר, והיו מהדקות אותם היטב היטב. לא התחלתי מרגיש בידיי שהתחילו כואבות מחמת תחיבת הציפורניים, אלא משראיתי לפני את ארכיחותם האדום כשהוא קם והוא נושם כחיה זו, והוא רוחס את מכנסיו, אגב רקיקה מצלצלת ורכישה שבנהימה. זוהמה שכזו, נפש ארצחנה, את הנבלה, הנבלה. ויחד את הקריאה האחרונה שרק באוויר השוט שבידו, ונפל והתפתל בכתפה החשופה של סולי כשהיא שוכבת. זו קפצה וישבה כשהיא מייללת בכל פחדים. וכשפנה זה ללכת, נטלה את ידיה מכתפה המוכה, וקראה מהירות באותו קול שבגבר גס ורק. אתה... זרמת כלבים, ממזר, ממזר.